אני ב-1973, ביום הכיפורים, אבא שלי בא לגולדה כדי לשאול אותה אם היא רוצה לקנות ממנו את האוטו. דפק אצלה, והיא לא פתחה. לא ויתר, נכנס דרך המרפסת. גולדה ישנה. גולדה! נגע לה בכתף. גולדה! רוצה לקנות ממני את האוטו? כדאי לך, זה אוטו כחדשה, רק אתמול עשיתי פה לשבץ. גולדה הסתובבה על הצד ולא ענתה. גולדה הייתה יושנת על הצד, ככה. פתאום היה טלפון. אבא שלי ענה. זה היה דיין. משה דיין. אז אבא שלי אומר לו, משה! רוצה לקנות ממני את האוטו? כדאי לך, זה אוטו כחדשה, רק אתמול עשיתי פה לשבץ. דיין אמר שכן, אבל הוא רוצה לקחת את האוטו קודם לבדיקה. למחרת הלכו אבא שלי ודיין למוסך לעשות בדיקה לאוטו. עכשיו, רוב המוסכים היו סגורים, למה המוסכניקים היו במלחמה כבר מאתמול. אבל בסוף מצאו איזה מוסך פתוח, עשו את הבדיקה. יותר מאוחר הסתבר שדיין מכר את האוטו בכמעט פי שניים מחיר לאיזה סוחר ירדני, קרוב משפחה של המלך חוסיין. מה זה קרוב משפחה? כולם שם קרובי משפחה. אבל ההוא, מרוב ששנא את גולדה, מכר לה את האוטו בפי ארבע מחיר, חצי שנה אחר כך, בלי שידע שזה אותו אוטו שאבא שלי רצה למכור לה חצי שנה קודם. ככה שמזה שגולדה ישנה ביום הכיפורים 73, היא הפסידה לא רק במישור הלאומי, אלא גם במישור הכלכלי אישי. ובגלל זה אני אומר שלפעמים האישי והלאומי מתערבבים. אתה לא יכול להפריד ביניהם. לא יכול. וזה לא תלוי בך. איך שאתה אוכל, ככה אתה מדבר. ואיך שאתה מדבר, ככה אתה לבוש. ואיך שאתה לבוש, ככה אתה נראה. ואיך שאתה נראה, ככה אתה גר. ואיך שאתה גר, ככה הבית שלך. ואיך שהבית שלך, ככה הרחוב שלך. ואיך שהרחוב שלך, ככה השכונה שלך. ואיך שהשכונה שלך, ככה האזור שלך. ואיך שהאזור שלך, ככה המדינה שלך. ואיך שהמדינה שלך, ככה העיר שלך. ואיך שהעיר שלך, ככה המלחמות שלך. ואיך שהמלחמות שלך, ככה השלום שלך. ואיך שהשלום שלך, ככה אתה. ככה אתה נראה, ככה אתה אוכל, ככה אתה מתלבש, ככה אתה גר, ככה אתה מסתובב, ככה העיר שלך, ככה השכונה שלך. המדינה שלך. ואת הקשר הזה בין הדברים, גולדה ב-73 לא הייתה יכולה לעשות. בגלל זה הייתה יושנת על הצד. ככה.